הילדים שלנו הופכים לציידים. ביג דיל, אז לא תהיה צייד. זה מדהים. הסוד הזה חייב להישאר של שלושתנו. ברגע שאני אגלה מי הצייר הזה, אני מעיף אותו מפה. מי איתי? מה? הלו. מה הסיכוי שיתאר ביבי חסר כישרון ציד? יואו! צייר המערות, סדרה חדשה, מחר ב-2. צייר המערות, בדוקשניק. שלום ילדים, הכנתי רשימה של כל הדברים שיהיו בפרקים החדשים שלי. אני נופל! משהו נופל עליי. אני אוכל! שוב אני נופל! שוב אני אוכל! איזה יופי! בקיצור, הולכת להיות עונה גאונית. אז שלא תעזו לפספס, או שאני בא לישון אצלכם בסלון. המופע של פטריק, פרקים חדשים, מחר ב-2:50. המופע של פטריק, בדוקשניק. אם כבר חשבתם שראיתם הכל, עוד לא ראיתם את הפרקים החדשים של בובספוג. בובספוג, פרקים חדשים, מיד. בובספוג, בדוקשניק. אתם מוכנים, ילדים?